לא מה שכתוב בתנ"ך, זה גם מה שכתוב בתנ"ך, אבל חלוץ זה מי שלא חי למען עצמו. חלוץ זה מי שחי למען הארץ, למען העם. תתמקמו, אנחנו נתעכב פה קצת. תתמקמו, לשבת, לשבת, הופ, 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 הופ. זהו, לא חוזר על זה. אל תעשו ממני רסר, אני לא. לא טוב לרסריות. הם ישמעו? אם הם היו פה זה יותר טוב. בפלמ"ח לימדו אותנו, אל תחזיק אף אחד מאחור. אז הופ, מקום טוב. ואנחנו 14 בנות, 17 בנים, חלוצים כולם. מי אנחנו? משורדי השואה. היינו כולנו כל מיני פליטים מכל מיני ארצות באירופה שהגיעו. אתה מחייב אותי ללכת לשבש, כי אתה לא הלכת לשם כפי שביקשתי ממך. תלך להנה. זהו. וכולנו שורדי שואה, 12 שנים של שואה באירופה, בכל מיני ארצות באירופה. אתה שאלת אותי אם אני אלג'יראי, בגלל זה שאתה ידעת שהצרפתים ישבו, בוא להקשיב, להקשיב. אתם לא כל יום פוגשים את ההיסטוריה. זהו. אז מכל מיני ארצות באירופה שנתקענו בצרפת, כי משם אין לאן ללכת. למה? אף אחד לא רוצה אותנו. לזכור, אף אחד לא רצה, גם מהחברים במחאות כפולות. סטנדל, שב בשקט, יש לך, אתה, יש לך שותף לארוחת בוקר. אוקיי, בכל מקרה, אנחנו כולנו היינו או מטופלים על ידי המחתרת היהודית להצלת נפשות. בשבילי כל אחד הוא עולם ומלואו, לא מוותר על אף אוזן. ואז כשמי שנשאר בחיים, או שהיינו מטופלים על ידי המחתרת היהודית להצלה, חפש לך מקום יותר נוח, יש לך. ותוריד את החצץ לפני שאתה מתיישב. ואז, החלק השני הוא מי שטופל על ידי המחתרת להצלת יהודים. תעזוב אותו חופשי. תן לו חופש. יש לך הזדמנות לתת לו חופש. בכל אופן, זה הסיפור, ואנחנו, מי שנשאר בחיים עולה לארץ בשביל, למה כולם, רוב רובם עולים לארץ, יש כאלה שהולכים לאמריקה או לכל מיני מקומות אחרים בתיאבון, אבל הרוב עולים לארץ בשביל מה? לבנות אדמה מתחת לרגליים של העם הזה. אנחנו הדור האחרון של עם שאין לו אדמה מתחת לרגליים. איך קראו לנו, מישהו יודע? בגרמנית דווקא. לופטמנש. מה זה לופטמנש? תקשיבי. Yeah. מה זה לופטמנש? איש אוויר. איש אוויר. עם שאין לו אדמה מתחת לרגליים, ואנחנו הדור האחרון שגדל בעם שאין לו אדמה מתחת לרגליים, ושילמנו את כל המחיר של העובדה הזאת. זהו, עכשיו הגענו לארץ בתלאות, לא אכנס לזה, ואני משתף אתכם בעלייתנו להר נווה אילן. קטע קצר מאוד, אני מתוך הספר, ומי שירצה יוכל, שקט, שקט, ויכול לקחו, יש שני ספרים אולי יותר אצל ברק, שקט, זהו, ובואו תעלו איתי על המסעית שמביאה אותנו מפה לפה מחדרה. שים לב. ביתי מבצרי, חלום מתגשם. אוקטובר 46, רבה ההתרגשות בקרב חברי פלוגת העבודה. זה פלוגת העבודה, עצמאות, אולי מישהו שמע על זה.
אני יכול בהזדמנות לספר לכם. הם עולים להתיישבות. נמצאה עבורם משבצת במפה. משבצת. שנתיים היינו בדגניה. מה זה דגניה? גיהנום מלא אדמות. למה? חם ביום ומה בלילה? חם. אין אוויר. שנתיים. אז נמצאה עבורם משבצת. שם יוכלו להקים קיבוצם ביתם. אין צמחתם יודעת גבול. על המקום אין הם יודעים הרבה. נאמר להם שהוא הר גבוה החולש על כל סביבתו, החולש על כל סביבתו, כחצי שעה נסיעה מירושלים. לימודי מועקה, האקלים החם, האוויר הגרוע, נגוע קדחת, מהם סבלו. מרקיעה התלהבותם לצופם בנוף ההר והאוויר הצח. הקרבה לעיר הנפלאה שנכונו להם, גוסטי, גוסטי זה אני, אבל אני לא רציתי לכתוב את השם בגוף ראשון, אז המצאתי את גוסטי בשביל שאוכל לכתוב בגוף שלישי, ולא להעמיד את עצמי במרכז העניינים, אני לא חשוב בכלל. אני רק חשוב מתוך נציג של דור ושל החלוצים. רגע, איפה הייתי? לאחר שנים ללא בית או כתובת יתחיל להקים ביתו. לא, לז'יזל, זאת הייתה אהובתי שלא התרתנתי איתה בסוף, לילדים בעתיד. יחד עם חבריו, שותפיו, צרה רוחו להיות כבר שם, להניח היסוד למסכת חייהם. היום הנכסף מגיע, וזהו עליו, זה ממשיך ככה כל הזמן. והמסעית מגיעה להנה, פה, ומתחוממת, שופכת אותנו על הדרך, אין כביש. ומה יש לנו מתחת לרגליים? כל רכושנו, כל מה שיש לנו, מיטות, צמיחות, מדירים, פטישים, מקושים, צלחות מפח, מי שזוכר אותם, צפלים מפח, מי שזוכר אותם, זהו, זה הכל. המצאית מתחוממת, שופכת אותנו על הדרך, לקח לנו 10 דקות מה לעשות, לצאת מהרימה ולעמוד ישר. וכשבסוף יצאנו מהרימה ועמדנו ישר, בא אלינו מנכ״ל ארץ ישראל. מי זה? מי זה? וייץ. מי אמר מה? וייץ. מנכ״ל ארץ ישראל, דחילל. יש רק מועמד אחד. דוד בן גוריון. בא אלינו, פה, והוא אומר לנו, שלום, ברוך הבא. ברוך הבא, הגעת בזמן, תקחה לשלט ותקשיב לי. אנחנו מגיעים פה בדיוק כרגע, ודוד בן גוריון אומר לנו, תבנו את הקיבוץ שלכם ותבנו מבצר שאפשר יהיה ללחום על הדרך. והוא הלך. אנחנו נשארנו 10 שנים. 10 שנים חיינו היו כאן. ואז תרגיעו את הכלבים, בבקשה. אוקיי, תשימו לב, מתי אמר לנו דוד בן גוריון, תקימו את ביתכם, מבצרכם? מתי הוא אומר לנו? שנה ורבע לפני החלטת החלוקה. אז תתעלמו מזה, תתעלמו. בכל אופן, זה נותן לכם לשפוט את הראש של בן גוריון. אז זהו, זה הרקע. תודה שהגעתם איתנו יחד למקום הזה. ועכשיו אנחנו נעלה לתוך ההר,
יש מדרגות, אנחנו נדבר עליהן כשנגיע באמצע הדרך במדרגות. אז לשים לב איפה אתם שמים רגליים, רגע, קח לי את זה, אין לי מספיק ידיים. זה לא מעניין, זה לא צריך היה להיות פה, אבל זה ההר שאנחנו רואים מול העיניים, מול הלב, מול הנשמה, ואנחנו מתכוונים לבנות פה בית, וכמו שבן גוריון אמר, להקים מבצר שאפשר יהיה ללחום על הדרך לירושלים. ראינו? כולם ראו? תודה. אני לא צריך כבר כלום. אוקיי, הופ! I stand up. טוב שיש לו שם כזה שדומה לסטנדל הסופר. לוינזון. לב ציון. לוינזון, אבל מה? לוינזון. אוקיי. רוצים לדעת עליך הכל אליעזר, לא רק דבר אחד. זהו, אליעזר. זהו. טטללה. לארוז את המזנון סבא. אתה כמוני, פועל לאט. אבל תפעל בטוח. זהו, עכשיו... רגע, יש לי המלצה אליכם. לאן אתם באים? לאן באתם? לאילן. לנווה אילן. איפה אתם נמצאים? בנווה אילן. לכך אין מה לחשוב על הדרך. להיות פה, להסתכל, לראות, לנשום, הכל זה יחד. הרגליים כבר ידאגו לעצמם, אז קדימה צד. זהו, פה אתה יכול למשוך אותי למעלה, זה יעזור מאוד. הופה! אתה מושך? אני בסדר. כן, אני יודע, אתה מצחיק אותי, אתה לא מושך. מה? אתה לא מושך, אתה לא... אתה מושך. לא, אני לא. אני נמשך. זהו, אנחנו נתמקם כאן במרכז. פשוח. אני אין בעיה, אני ארוץ קדימה אם תרצה. זהו, אני לימדתי הרבה פרידות. הראשונים יכולים לשבת פה. לשבת. אנחנו לסלק את החצץ, לא לשבת על החצץ. לשבת. זהו, פה מתיישבים. לשבת, להתבקם. זהו, מפה יושבים. מה? שלום. זה אבא. יופי שאתה פה. איך האישה בסדר? דבר חזק. לשבת, להתמקם, להתמקם. הופ. תסלקו את הכלבים מפה. זהו, לשבת, אנחנו נתעכב פה קצת זמן. כן, אריאל, אבל... גדול. אפשר לשבת גם פה, השבת לא כל כך חזקה. טה-לה-לה-לה. לשבת. האחרונים, קדימה. מחכים לך. זהו. עדיף לשבת למעלה. בדיוק. כן, עדיף לשבת למעלה ולראות את הילד. רגע, איפה שאתם רוצים, רק הכלבים. שיהיה להם מקום נוח. שיהיה נוח להם וגם נוח לנו. דיבורים אחר כך, קדימה, מחכים לכם. לא, הוא גר בירושלים. אתה רוצה לפתוח או שאני אמשיך? אתה תגיד. אני... את ההר תיתן לי חזרה. אני גם מהלווים, בילדותי לא ידעתי שום דבר על יהדות, אבל ידעתי שאנחנו עם עתיק מחולק ל-12 שבטים, שבטים אמרה לי, יקמרים.
קברים אני ראיתי בברלין, וכהנים בן כה לא ידעתי מה זה. ואנחנו לא בשבט הזה. מה זה הכמרים, הכהנים? זה אנשים שמדברים, מדברים, מלמדים, דרשנים. שרים. אנחנו לא בשבט הזה, אנחנו בשבט השני. מי זה הלוויים? ומה זה הלוויים? לוויים זה אנשי עבודה, הם כל הזמן צריכים לעשות משהו. הם שרים. לכן אני פה, וכמו שאתה אומר, וגם היינו המקהלה בבית המקדש, ואנחנו שרים כבר 4,000 שנה, לא הפסקנו אף יום. איך מחברים את הדבר הזה? אתה... של מי זה הדבר הזה? מי שם לי את המיקרופון הזה? אז כדאי לך לחבר אותו כי הוא נפל. לא יודעים לאן לתקוע את זה. אוקיי, חבר'ה. תוסיף על העת, על העת. על? על העת. העת שמחובר על החולצה. זהו. אני רכוש של העם היהודי, ממני עושים מה שרוצים, אם הייתי בשבילך, יש לך יופי של מקום שם בין האבנים על האדמה. גמרת איתי עם זה, אני כבר יכול להמשיך? אוקיי, אתה... אוקיי, יופי. עכשיו יש לי שוב ידיים, אז אני יכול להמשיך. חבר'ה, אתם יושבים במדרגות האלה, שמתם לב עליהם? זה מדרגות מאוד מאוד אוריגינליות. יש מדרגה של 12 סנטימטר ויש מדרגה של 25 סנטימטר. ולמה זה? אנחנו ארבעה חבר'ה מקבלים את המשימה לבנות את המדרגות, ופיצצנו איזה סלע פה בסביבה וסטטנו את האבנים על לסטט גב. וחזית זה בסדר, להוריד מהאובי בלתי אפשרי, זה לא הולך. אז אנחנו כל פעם מצאנו ארבע אבנים מתאימות למדרגה, ולא התחשבנו בכלל בגובה. ולא חשבנו שאני אצטרך לטפס על זה בגיל 92, ולא חשבנו על זה בכלל, רק שתהיה מדרגה. מתי? אנחנו, מתי? לא לדבר עכשיו, עכשיו להקשיב עם כל האוזניים. כשמדברים לא שומעים אחרים, רק את עצמו. מתי אנחנו בונים את המדרגות האלה? זה מבצר סגור, הרמטית, עם גדר מסביב, עם טייל מסביב, עם מוקשים מסביב, סגור הרמטי. לא יוצאים מכאן רק בכוח צבאי כאילו. לא ניכנס לפרטים, אני על הנשק ומה שהיה ולא היה יכול לדבר איזה יום שלם, אבל אין לך, אתם לא בסיכון בזה. כל החלק של המלחמה, פלמ"ח וכל זה, זה בא לנו כמו פורונקל על האף. זה לא עניין אותנו, אנחנו רצינו לבנות בית בארץ ישראל. ועשינו את החלק המלחמתי כי אין ברירה, אתה צריך להיות מוכשר להגן על ביתך ועל המולדת באותו הזמן, חד משמעית, אבל זה לא היה קרוב ללבנו. מתי אנחנו פותחים את זה? 49, המלחמה נגמרה. ברודוס יושבים איזה 40 איש שלא ברור כל אחד מציג את מי. לא יודעים, יש כמה ארצות כירדן, מצרים, לבנון, אני יודע, אבל יש הרבה ערבים שממש לא יודעים את מי המייצגים. מי מנהל את העסק? כושי חכם, רף בונש, סגן מזכיר האום, הוא מנהל את העניינים, כל אחד שם עם אני, רגע, תתן לי את ההר, רק את ההר, עוד רגע, בכל מקרה, מנהל את העניינים, כל אחד יש לו מחק ועיפרון. אם העיפרון מצייר גבול והשני מוחק אותו. זה ככה מתנהל כל הזמן. אנחנו בנווה אילן בכלל לא יודעים אם אנחנו נהיה מצרים, מצרים יושבים בדרום, אולי נהיה ירדן, הירדנים בשושלת הרים אחת הלאה מפה. זה כבר גבול ירדנים. לא יודעים,
משה דיין, שאין ויכוח שהוא היה ממזר לא קטן, מסובך, אבל משה דיין רואה את המצב והוא שולח פקודה לירושלים, תצלמו את נווה אילן, איפה הר, מרוב בוש, או, לא, עוד לא, שהחיינו. משה דיין שולח פקודה, תצלמו את נווה אילן ותביאו את התמונה לרודוס, וזאת התמונה, והתמונה היחידה שיש לי מנהר בימים ההם. אתם שמים לב שאין שום דבר, שום סימן חיים מסביב. היהודים מה הביאו לפה? קודם כל הביאו כסף בשביל לקנות את השטחים מהערבים, וזה 120 שנה. 120 שנה שמה שיהודים עושים בארץ ישראל הם עושים על שטחים שקונים מן הערבים, לכן הערבים היו מאוד מאוד הערבים היו מאוד מאוד מבסוטים שבאו יהודים. מה הבאנו לכאן חוץ מהכסף? טוב, ליהודים תמיד היה כסף, זה לא דבר חדש, אבל מה הבאנו לכאן? נו, מישהו יגיד. טכנולוגיה. חיים למדבר מיושנן ומאובק של מאות בשנים. הבאנו חיים איתנו לכאן. זהו. קח את ההר חזרה. אז צלמים את התמונה, מביאים אותם לרודוס, לנו מודיעים. אנחנו נשארים, אתם נשארים חלק של ארץ ישראל. תגידו משהו. מה זה? אנחנו נשארים חלק של ארץ ישראל. ואז פותחים, מורידים את המוקשים האחרונים. זה אנחנו. טוב, לא, זה משה דיין. זה משה דיין. משה דיין חותם על ההסכם. החבר'ה האלה, הם, יש להם נייר על כל דבר. זה בלי סוף. אני אפילו אחד אין לי. אז בכל אופן, מורידים את המוקשים שנשארו, וברוך השם נשארו מעט. אנחנו פחדנו מן המוקשים פחד מוות. כי יש, אתם תראו עוד מעט, אנחנו נגיע לנווה אילן, לאתר, עוד מעט. אבל אתם תראו שיש רק דרך משמר אחד מסביב לאתר, וזה קרוב לגדר וקרוב למוקשים, ואנחנו פחדנו שלא יעלה איזה כלף, איזה טן על המוקשים, ואנחנו נקבל את הרסיסים. אז כל פעם ששמענו, גדול, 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 אנו ברוך השם, הלך עוד מוקש אחד. טוב שפתרנו. פירקנו את האחרונים, פתחנו את הפתח בגדר, אז זה שאנחנו הולכים לעבור דרכו עוד שנייה, הגדר. זה קטן עלינו. החבר'ה יש להם דמיון, הם לא צריכים לראות הכל. הם יכולים גם לעלות על דעתם לפי הסיפור שלי. בכל אופן, אני לא בעד בטלנות, אני בעד שבן אדם ירשוב וירגיש יחד איתנו בלי תמונות. חבר'ה, ואז אנחנו ארבע חבר'ה פותחים, מה זו הדרך הזאת? הדרך הזאת זה הדרך לחופש. אחרת, אחרי שבנית את הקיבוץ, בנית את המבצר, לחמת פה בכל המצב, הרבה הפגזות וכדומה, לא ייכנס לפרטים, ופותרים את הדרך לחופש. אתם שם האבא עם הילדים, אתם מקשיבים? אתה בטוח שהם מקשיבים? טוב, אוקיי, אז זה חשוב. הם לא פוגשים כל יום את ההיסטוריה. הם כל יום אוכלים, אבל לא את ההיסטוריה הם פוגשים. בכל אופן... באיזה שנה יצאת, עשיתם את הפתח בגדר? מה? באיזה שנה עשיתם את הפתח בגדר? רגע, אמרתי קודם, לא שמת לב. אמרתי 49. לא שמת לב. אז לא שם יותר לב למה שאחרים מדברים. ובכל אופן... אנחנו בונים את המדרגות, ועכשיו זה מחובר למעשה מעניין מאוד, מעשה מאוד אנושי ומעניין מאוד. היינו 14 בנות, אמרתי לכם, ו-17 בנים. ואת, כולנו שורדי שואה, כולנו ותיקי
לוחמה על החיים, והספר מספר רק את הלוחמה על החיים, על החיים. ואתם תגידו שאנחנו לא נורמלים, באמת לא היינו נורמלים, עד אחרי מלחמת השחרור, בכלל, חוץ מאיזה מקרים יוצא דופן, לא חשבנו על רומנטיקה. היינו כל כך עסוקים לעבוד ולשמור וללחום וכל זה, שלא היינו פנויים בכלל לזה. חוץ מהבנות, מי שהייתה בעל כישרון, הם התאמנו בפלמ"ח יחד איתנו, זה הוציא להם את כל הנשמה, והכישרונות למדו תקשורת. אתם תראו למעלה תחנת איתות, שהיא עושה את החיבור בין ירושלים והארץ. שם הארץ, שם על יד הים, רחוק, שם המפקדה, בן גוריון, כל זה. ואין חודשים שלמים, אין קשר בין ירושלים ותל אביב, ורק באיתות דרך נווה אילן. והבנות האלה ידעו לדבר במורס, פא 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 פא, ידעו לדבר במורס יותר טוב מאשר בעברית. כל הכבוד להם, עשו עבודה נהדרת. זהו, אז אנחנו ברגע שנגמרת המלחמה, מה קורה לנו? אנחנו כולנו מאוהבים, כולנו רוצים להתחתן, לא מחר, היום. וזה לא קיבוץ של השומר הצעיר, אנחנו היינו אנשי מפלגת העבודה, מפלגות מפאי וכדומה, ובלי פתק מהרבנות אין, אין. אם מצאת איכשהו, איפה לסדר מיטה ומשהו, בלי, אתה צריך להגיע לירושלים, להביא פתק מהרבנות שהתחתנתם. ואז כשאנחנו שמים את האבנים האלה, אנחנו חושבים, ואנחנו כולנו אותו דבר. אני אומר, אנחנו חושבים כי כולנו אותו דבר. ברגע ששמנו את האבנים האלה, חשבנו, עכשיו מתחתנים, מה יהיה? יהיו תינוקות. הם יצטרכו ללמוד ללכת על האבנים האלה. אז עם הפטיש היינו קצת מעגלים שהתינוקות שפעם ייוולדו לא יקבלו מכות יותר מדי חזקה. טוב? נמשיך. סטנדל. סטנדל. הוא לא גנדלף, גנדלף. גנדלף. אני לא אזכור את זה, רק באסוציאציה עם סטנדל. אולי אני אזכור. זה מה שיש. יש לי זיכרון מאוד קפריזי. יאללה, הופ, שוח, שוח. שוח. אתה לא מושך. בי. זהו. פה לא צריך. עכשיו. שוח, יופי. הראשונים לעמוד למעלה. לעמוד. ראשון לעמוד, אמרתי. תגידו לאיש הקרח שיעמוד. באצל, כנראה, כן, זה מן הסוטים. עד פה. איפה ברק? מי לא, אתה לוקח את הפיקוד? זהו, עצרנו פה. תעמוד פה. פה, פה. פה. איפה שאני עומד, זהו. פיקוד שלכם. רגע, לעמוד. אפשר פה בסביבה הקרובה? רגע, לא ללכת לשום מקום. יא, פיקוד. איפה הפיקוד? זהו. לעמוד פה, לא ללכת לשום מקום. זהו.
כולנו הגיעו, החבר'ה עם הילדים, אופ, גמרתם ארוחת בוקר, המשך. אוקיי, נו, ברק, איפה אתה? ברק, קח, קח פיקוד. לקחת פיקוד? אתה רוצה שאני אמשיך כל היום? בסדר, אני בא לידך. מה? כן, אני דיברתי המון בדרך לפה. אהה. עכשיו רוצים לשמוע אותך. בסדר, אני דיברתי כבר יותר ממה שרציתי לדבר. אוקיי, אני מקבל פקודות, אני חייל ממושמע, כשאני מסכים לפקודה. היה, איש כחול, תצרף אלינו. אל תהיה אגואיסט. אנחנו יחד. אני במקום הזה אבקש מכם שתתבודנו דרכי לכיוון ההוא, לאחור פני, זהו, ולא להפריע. ועכשיו העצים גדלו ומתחיל להיות קשה לגלות את תעודת הלידה של נווה אילן. איפה היא? ילדים, לא רואים, לא שומעים, לא כלום. חבד אותם לשמוע. איפה תעודת הלידה של נווה אילן? מי רואה אותה? תן לכם כיוון. לא, זה לא התנתק, זה רק... לא שמע אותך. חבר לי את זה קרה איפה שוב. זה הכיוון, תסתכלו פה טוב. מה אתם רואים? מכוניות. מי אמר כביש? אתה. אתם צודקים, זה הכביש. וזאת תעודת הלידה של נווה אילן, בגלל הכביש הזה לירושלים, וזה הדרך היחידה להגיע לירושלים. אין דרך אחרת, ובגלל הכביש הזה נולדה נווה אילן. עכשיו, מהנקודה הזאת, אם אתם תפנו להנה, לאחור פני, אתם רואים את מרצית אתר. מה שאתם רואים, רגע, לרוץ, לא לרוץ לשום מקום, לא רצים. עכשיו נכנסנו לאתר, כמובן שהגדר הייתה פה, והמוקשים לפני זה. עכשיו נכנסנו לאתר, מה שאתם רואים זה מרצית השטח. הבית הזה, שהוא מהתקופה העות'מאנית, השאיר לנו את הבית הזה, שייח ערבי, שבנה לו פה נווה קיץ. הוא בא מאיסטנבול, מקונסטנטינופול, ובונה לו נווה קיץ, מביא כמה עיזים לאוכל, כמה נשים לעבודה, כמה חתיכים לכיף, ויושב פה ביולי אוגוסט. זהו, והוא השאיר לנו בית יפהפה. האתר הוא היום אתר של מדינת ישראל, שייך, והם השקיעו בשיפוץ הבניין, בנו עוד צריף אחד, אחד משני הצריפים שלנו שאנחנו גרנו בהם, ותרגישו את המקום הזה, את ההרגשה. אני שומר ואני מעביר לכם את השמירה הזאת כשאני כבר לא אהיה פה, לא לעשות פה שום דבר, אלא לשמור על המקום במקום כפי שהוא היה. לא היה לנו שום דבר שלא היה חיוני מיידי עכשיו. ועסקנו רק בחיוני המיידי עכשיו, כולל האוכל. אל תשאלו, או אולי בסוף מישהו ישאל, אז נדבר על אוכל. אין הרבה על מה לדבר. אוקיי, אנחנו מתחילים להרגיש בסדר? כן, אני רוצה להגיד שאפשר לשים לב לשלט תחנת קשר. ולראות מאחוריה, רחוק רחוק קדימה, רואים על הגבעה הכי רחוקה את המבנה שמשמש היום את חיל המודיעין וראש הר אורה. וקצת משמאלו... מה? כן? אוקיי. וקצת משמאלו אנחנו רואים את תמונת קריית מנחם והמגדל בראשה. זאת הייתה התחנה בירושלים. ממנה לפה משדרים. באיזה אמצעים משדרים? מורס, אבל מורס של מורס עם מה? מראות. עם הליוגרף. הליוגרף. תסביר מה זה הליוגרף. הליוס, שמש. גרפוס, לכתוב.
לכתוב בשמש, הליוגרף ביום עם ראי על חצובה שלוש רגליים, בלילה עם פנס, מירושלים לנווה אילן, מנווה אילן למגדל המים בגבעתיים. עם פנסים, פנסים רגילים לגמרי, תזכרו שאז האוויר היה צלול לחלוטין, ולפני שהספקנו לקלקל את האוויר, לקלקל גם את האדמה, אנחנו בדרך, זה היה לפני שהמציאו את הפלסטיק הזה שעכשיו רוצים להתפטר ממנו. אלה החיים. ירושלים, נווה אילן, מגדל המים וגבעתיים. ואנחנו עוד מעט יושב פה בשעות הנוחים, אפשר להתרבר, אבל כולנו פה מיטיבי לכת, אז אני אזמין אותנו לבוא בדרך למיטיבי לכת לשם. אוקיי. הוא לא רחמן, אני הייתי מוביל אתכם לשבת פה, אבל לא, הוא אמר לעשות סיבוב ואז לבוא לשם. בסדר, בסדר, אבל בדרך רואים את תחנת האיתות, את העמדות הראשונות, לא ללכת על ריק. יד שמונה, יש שם יישוב? סליחה? לא, יש הרבה מאוד, אנחנו נדבר על זה כשנשב פה. אליעזר, לפני סוף המלחמה. עוד פעם. לפני סוף המלחמה. כן. במהלך המלחמה. כן. מאיפה הייתה הכניסה? הכניסה מהצד השני. נראה לך שם. מוביל אתכם דרך המקלט. מה כתוב לך? אני תמיד קורא מה שכתוב, בדרך כלל אצל בנות, אבל גם אצל בנים, פסטיבל. מחול יזרעאלי זה לא, וערד או משהו. לא, ישראל. איפה? בישראל. ישראל. קצת על הרומנטיקה, אז מה, איך התחתה? הייתם 17 גברים ו-13... 14. נו, אז מה, הם עשו שלושה גברים? הסתדרנו, הסתדרנו. לא, זה מעניין. אז אני אגיד לך. את מי אתה התחתה? בדגניה בית. הייתה קבוצת חלוצים מצרפת, ובדגניה א' הייתה קבוצת חלוצים מאיטליה, וזה כתוב בקורות ההתיישבות העברית שהצרפתים מדגניה ב' העבירו שתי בנות מהקבוצה האיטלקית אליהם בשביל להשלים את המספר. אז אתם התחתנתם פה כולכם? כולנו. ביניכם בקבוצה. לא, את הסיפור, זה יתברר. זה הסיפור. להקשיב לחבר'ה. אתם לא יורדים למקלט? מה שיותר מטריד זה אחר כך, איך הייתם כמו משפחה אחת, איך זה יתפרק אחר כך בחמישים? זה... אני אענה על זה. אני אתייחס לזה בשביל כולם. קראת את רוברט גמזו? מה? רוברט גמזו. רוברט גמזו זה לא נקרא אצלנו רוברט גמזו, הוא נקרא קסטור. קסטור זה הבונה. והוא היה שותף איתנו בלוחמה בשואה, ועלה לארץ עם משפחתו והלך לטבוע באשקלון. טירוף. יש הרבה טירופים בעולם. אמרת שהוא טבע בים. כן. זהו, אז איפה ללכת לחכות להם שם? כן, בוא. מי שלא ירד למקלט יכול להגיע איתנו לספסלים ההם. זהו, לא כדאי לאכול רק מה שנופל על השולחנות או משהו. אמרתי לך, אם אתה רוצה ליזון מתולעים, זה פרוטאינים טובים. אתה לא בכיוון הנכון. איש. אל תדאג. אני לא דואג, כי אני רק אומר, איך ההתרשמות מהמקום הזה? אני כבר הייתי. אתה היית.
גם, אתה תחליף אותי. מה שיפצתי? אני מחפש לעוד חבר'ה שיחליפו אותי. טוב. החבר'ה האלה יש לי בעיות, הוא בא מבאר שבע, כמה פעמים הוא יכול לבוא מבאר שבע, והשני הוא דתי, והוא לא בא בשבת, ואני בא כל שבת להנה. מספר בבית המלון, מספר לחבר'ה שהם ידעו איפה הם יושבים ומשמינים. הכלב הזה כבר מתחיל להקשיב, שאני אוכל להגיד כלב מי שמקשיב. הלאה לך. מה ההתרחות מזה? לא הבנתי. מה ההתרחות מזה?